יודע. Sonny Lohara to ring 14. Sonny Lohara, ring 14. Zero to the guard. Zero to the guard. סגור גארד, שחרר את הרגל וסגור גארד מלא. סגור את הגארד, סגור. טוב. גארד גומי, תעבוד על הגארד גומי. Coach from Zenith XL to ring 13, please. Coach from Zenith XL to ring 13. טוב מאוד. לא תשחרר. אתה מוביל. אתה מוביל בנקודה. טוב מאוד. סגור. תקן את המשולה. סגור את הולך לך. תצליף את הרגליים אליך. טוב מאוד. יפה. Fuss, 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 fuss.